הרגשתי נוסטלגית. כבר כמה זמן שלא קראתי ספר דיסטופי משנת 2010, וכנראה גם לא אעשה זאת עוד, כי תקופת ספרי הדיסטופיה של הנוער משנת 2010 די נגמרה. כאילו, היא פיזית נגמרה, אלא אם כן מישהו מכם ימצא לי מכונת זמן, ואז אני בטוחה ב-80% שאי אפשר לחזור בחזרה ל-2011. אז החלטתי לפנק אתכם בווידאו אסי על התקופה הנהדרת ההיא שבה כל ספר נוער פופולרי כלל בתוכו חברה דיסטופית שמחולקת למעמדות ושהדמות הראשית בה נערה צעירה ושונה מכל השאר. והשאלה המרכזית בכל ספר שנוסף לרשימה האינסופית של אותם הדיסטופיות, מה אם הממשלה שלנו הייתה בעצם רעה? אז איך הז'אנר הזה התחיל בכלל? איך הוא צמח לכזו פופולריות? ולמה הוא נשכח כעת מעולם הספרים? והשאלה הכי חשובה, האם הוא הולך לחזור? טוב, היום נדבר על עלייתה ונפילתה של דיסטופיית הנוער. קודם כל, בתור היותנו תולי ספרים מקצועיים, הבה נגדיר דיסטופיה. מהי בעצם? טוב, בקצרה, ספר דיסטופיה הוא סיפור המתאר עולם עתידי או חלופי, שבו החברה נשלטת במשטר מדכא, ואותו משטר משתמש בטכנולוגיה קיצונית או חוקים נוקשים שמוחקים חירות וזהות אישית. בדרך כלל המטרה של אותן הדיסטופיות היא לעורר מחשבה או ביקורת על החברה האנושית דרך הצגת עתיד הזרה. אבל למה שאנשים יכתבו על נושאים כאלה? מאיפה זה צץ? ובכן, הכל מתחיל ממלחמת העולם הראשונה. אחרי מלחמת העולם הראשונה נוצרו הרבה דברים. יותר מקומות עבודה לנשים, פוסט-טראומה המונית, מיקי מאוס. טוב, אז נוצרו גם ספרי הדיסטופיה. אתם רואים, לפני מלחמת העולם הראשונה, או המלחמה הגדולה, כפי שקוראים לה בעבר, זה היה מאוד מוזר מה קוראים לה אז מלחמת העולם הראשונה, שראה תחושה מאוד מיוחדת של אופטימיות. באותה תקופה ששמה הייתה בל אפוק, או העידן היפה בעברית, הייתה יציבות כלכלית ופריחה תרבותית מטורפת. אז הייתה תקופה של אופטימיות, קדמה ואמונה בלתי מעורערת ביכולות המדע, התעשייה והרפואה להביא עידן מזהיר ונוח יותר לחברה האנושית. והספרות של התקופה שיקפה את זה. באותה תקופה הספרים היו מלאים בספרי הרפתקאות, מסעות אקזוטיים למקומות רחוקים, סיפורי אהבה גדולים, וגם כתיבה שמרוממת את הטכנולוגיה ואת הרפואה. קיצר, האנשים של פעם חשבו שיהיה יותר טוב. הם היו אופטימיים. עכשיו בואו ותנחשו מה עצר את כל האופטימיות הזאת. האם זאת יכולה להיות במקרה מלחמה בת 4 שנים? או אולי אלה מטוסים שמפילים פצצות על אזרחים. ואולי זה בכלל מכונות העירייה שלא נראו לפני כן. לא. אולי אלה היו מיליוני ההרוגים ונשק הביולוגיה הקטלני ששומש במלחמה הגדולה. לא יודעת. שום מה לא נראה לי. כנראה שהאופטימיות הפסיקה להיות נוכחת בספרות בלי שום סיבה. בכן, מתוך כל הטראומה הזאת, נולדה הדיסטופיה שלנו. הרומן דיסטופיה הראשון פורסם ב-1924 על ידי יבגני זמיאצין ושמו אנחנו, או ברוסית שפת המקור מי. מה שאומר, אנחנו. לא רק שזה הספר הדיסטופיה הראשון, זה גם ספר הראשון שהוחרם על ידי ברית המועצות. ולמה? כי זמיאטין, באותו מרקסיסט שחי בברית המועצות, שם לב שהחברה שהוא כל כך רצה להקים הופכת להיות יותר ויותר טוטליטרית מיום ליום. לכן בספרו החברה העתידית שאמורה לחקות את התפתחות העתידית של ברית המועצות, היא חברה נוראית לחיות בה. עלילת הספר מתרחשת במדינה אחת. זוהי עיר מדינה הבנויה כולה מזכוכית בשביל מעקב המוני. כל האנשים שם לובשים את אותם מדים ולכולם יש מספרים בתור שמות. בכל אופן, הספר הזה שדיבר על עתיד טוטליטרי נוראי ואי יכולת לשיר במקלחת בפרטיות, כי כל הקירות שם עשויים מזכוכית, הפך להיות אב הרומנים הדיסטופיים.
הספר הזה סלל דרך אחריו לדיסטופיות אחרות. אחריו החלו לצאת עוד ועוד רומנים דיסטופיים, כגון עולם חדש ומופלא. שהספר לא היה נפלא בכלל. ההמנון של איין ראנד, שיש לי סיכה שלה ולמדתי שבעד שהומלסים ירבו כי הם לא עובדים למען האוכל שלהם. חוות החיות, אין לי שום דבר רע להגיד על זה. והמפורסם שבהם 1984 של ג'ורג' אורוול. כל אחד מהחברות הדיסטופיות הנוראיות האלה גרועות יותר מהשנייה. אבל מה משותף לכל הדיסטופיות הללו, חוץ מזה שהן עוסקות בשלטון טוטליטרי נוראי? ובכן, כולן מיועדות למבוגרים. לכן, כאשר הספר המעניק יצא ב-1993, החלה מהפכה בשוק הספרות. ואני קראתי אותו במהלך שיעור אנגלית בכיתה ט', וקראתי אותו גם ממש יפה, במבטא הבריטי הקולקל שלי. And it's right, my dear friends. אבל מי שלא קרא אותו, לא אז בשיעור אנגלית ולא בכלל, המעניק מת לואיס לורי אינו הספר הדיסטופי הראשון מסוגו, ספר דיסטופיה לנוער. הספר מספר על ג'ונס, בן ה-12, שחי בחברה שלמראית העין נראית מושלמת, עד שהוא מגלה שהיא מקריבה רגשות, חופש וזיכרונות בשם שלום מוחלט, ומתחיל למרוד במערכת, בדיוק כמו תריס ממפוצלים. אבל אל תצחקו, כי באמת יש קשר בין המפוצלים למעניק, והוא שהמעניק גילה להוצאות לאור ולסופרים נתח בשוק שלא היה גלוי לפני כן. דיסטופיות נוער, הספר התפוצץ בפופולריות שלו, ואף כתב פרס ניוברי. מסתבר ששוק הספרים יוכל כעת לקחת גם כסף מהנוער. וכך, לאחר ההצלחה המסחררת של המעניק, צצו עוד ועוד ספרי נוער שעוסקים בשאלות מהותיות לגבי החברה שלנו, גם אם ביצוע זה לא משהו, כמו הספר כיורים. שוק הספרות גילה נישה חדשה. וכעת, מטרתו הייתה לספוג כל סנט ושקל ממנה. ביום בהיר אחד, או יותר נכון סגרי, כי זה היה סתיו 14 בספטמבר 2008, יצא ספר אחד ששינה לחלוטין את פני המשחק. משחקי הרעב. כבר בשבועות הראשונים אחרי פרסומו הוא נכנס לרשימת רבי המחר של ניו יורק טיימס, ובתוך פחות משנה נמכרו מיליוני עותקים, והוא קיבל ביקורות מהלילות. הרבה ספרים מתפרסמים פה, אנחנו, המעניק, משחקי הרעב, אבל האמת היא שזה מה שגורם לטרנדים ספרותיים לנוע הלאה ולהשתנות. ספר טוב אחד יכול להשפיע על שוק הספרות כולו. מה שאכן קרה, כי משם התחילה ההצפה האמיתית באמת. ופתאום, כל הוצאה לאור הבינה שהנוער רוצה דיסטופיות, נחשף עליהן אפילו. תוך שנתיים בלבד הציפו את המדפים סדרות כמו המפוצלים, הרץ מבוך, אגדה ועוד עשרות חיקויים אחרים של משחקי הרעב. כולם רצו לקבל חתיכה מפה הכסף שדיסטופיות הנוער מכרו. ככה גם ספרים שלא היו צריכים להיות דיסטופיות, או היו על הגבול להיחשב לדיסטופיה, שווקו כדיסטופיות נוער. המעומדת, או סינדר שהיה נחשב היום לסייבר פאנק, שווק כדיסטופיה full on. מה שעזר לשים The Last Nail in the Coffin, אלה העיבודים הסינימטיים. כל ספר דיסטופי חדש שהפך לסרט או לסדרה, כמו לדוגמה מפוצלים או הרץ מבוך. הקולנוע עזר להפוך את הספרים הללו לתופעה עולמית. לא רק זה, ההוצאות שידלו את הסופרים שלהם להוציא כמה שיותר סדרות. לא תראו בתקופה הזאת ספרים דיסטופיים עצמאיים כמו המעניק בתקופתו. כל ספר כזה היה חייב להיות בתוך טרילוגיה, כי המודל הכלכלי קרש כמה שיותר המשכים לאותו הפרנצ'ייז. ובבירור השיווק הזה עבד, כי הנה אנחנו כאן ב-2025 מדברים על דיסטופיות הנוער משנת 2010. אנשים פשוט נשאבו לעולם הזה. הם קראו את הספרים וצפו באדפטציות ועשו לעצמם קעקועים ממש ממש מכוערים כמו זה. משום מה, באמת התקופה הזאת באה והלכה והקעקועים המזוויעים האלה נשארו עליהם. נוראי. עכשיו, כחלק משיעור ההיסטוריה שלנו על ספרי דיסטופיה, חשוב להבין את הייחוד של ספרי הדיסטופיה באותן השנים. לכן, הבה נדבר על המאפיינים העיקריים של דיסטופיית הנוער של שנות 2010. ראשית,
הספר צריך לצאת בסוף שנות 2000 או בשנות 2010. אז 1984 של ג'ורג' אורוול לא נכנס לקטגוריה הזאת לצערי. למרות שלדעתי מגיע לאורוול להיות כאן ביחד עם שאר יצירות המופת. אבל שיהיה. שנית, זהו ספר לנוער. שלישית, זהו ספר דיסטופי. וזהו. סתם, אני צוחקת איתכם. יש עוד מאפיינים ספרותיים שאיכשהו חלחלו בתוך כל הספרים האלה. לדוגמה, העולם בספרים הללו עתידני ונוראי כיאה לדיסטופיה, וכנראה שיש שם אזכור לעולם קודם. כמו לדוגמה, במאומדת. המאומדת שבו העלילה מתרחשת בעתיד דיסטופי בארצות הברית לשעבר, לאחר סדרת מלחמות ומשברים עולמיים. אותה מדינה נקראת כעת אליה ונשלטת על ידי בית המלוכה. ואם כבר מדברים על בתי מלוכה, לרוב אותן החברות בספרים נשלטות על ידי אליטה כלשהי שמפלגת את החברה בשביל לשלוט בה. הפרד ומשול כמו שאומרים, הפרד ומשול. שוב, באותה הסדרה המאומדת, החברה מחולקת לקסטות עם 8 מעמדות בתוכה. והגיבור והגיבורה שלנו, שלעיתים קרובות יותר נערה מאשר נער, כנראה באים מתוך השכבות הנמוכות של החברה, וסובלים ורואים את האי צדק של החברה הזאת. לכן, גם הגיבור הספר אינו ממעמד גבוה, כמו יוני מאגדה, על מנת והעלילה תתחיל, הוא או היא צריכים להיות מודעים לבעיות במערכת החברתית ולסבל שהם גורמים. אותה דמות ראשית איכשהו משנה את פני החברה שנבנתה שנים על גבי שנים על גבי שנים לפני שהם אפילו נולדו. למרות שהם נערה אחת נגד אליטות הרבה יותר חזקות מהם. וגם באותה הדמות תמונה התקווה לעתיד טוב יותר. ועתיד אכן טוב יותר, כי בניגוד לספרי דיסטופיה שנכתבו למען מבוגרים, ספרי דיסטופיות לנוער בדרך כלל כללו שינוי בחברה שבה הם חיו. לא כמו בספרי דיסטופיה למבוגרים שהמרד נגד המערכת נגמר בכישלון, כמו 1984, או אנחנו. כמו כן, כמעט תמיד יש עלילת צד בספר שקשורה לרומנטיקה. משולש אהבה, מאויבים לאוהבים, או זוגיות מזויפת. וכמעט תמיד הדיסטופיה שלנו מתרחשת באמריקה העתידית. כמעט תמיד. יש משהו באמריקה שגורם לסופרים לחשוב שהיא תתפורר, עכשיו, יש גם מאפיינים ייחודיים לז'אנר הזה, גם מבחינה שיווקית וכלכלית. כמו הכריכות המכוערות של ספרי שנות 2010. למה הם היו צריכות להיות כל כך מכוערות? למה הם היו צריכות להתקיים? הם גם כל כך מצחיקות אותי. במיוחד משחקי הרב, מה זאת הפוזה הזאת שקטניס עושה פה, אם זאת בכלל אמורה להיות היא? ולמה? העיניים שלה ירוקות בככה. הן אפורות? כתוב את זה בספר כמה פעמים, אני חושבת. אני בטוחה שהן אפורות. למרות זאת, אני חייבת להודות שאני אשמח מאוד להשיג איכשהו את הספר הראשון של משחקי הרב בככה המכוערת הזאת. כי יש את הספר השני והשלישי בככות מכוערות. אבל אין לי את הספר הראשון ואני צריכה אותו כדי להשלים את הסט. אז אם יש לכם, תיתנו לי, כי אין את זה יותר בחנויות הספרים. משהו עובד לגמרי, כי זה מכאיב להסתכל על זה יותר מדי, אבל עדיין. אני ממש רוצה את הספר הזה, אז אתם יודעים לאן לשלוח אותו. וגם כפי שהזכרתי לפני כן, כל אותם הספרים נקטו בתבנית הטרילוגיה. רוב הספרים פורסמו כחלק מסדרה. טרילוגיה, כדי לאפשר גם עולם עשיר יותר וגם למכור יותר עותקים. הספר הראשון היה לרוב על גילוי עצמי, או על גילוי הבעיות בעולם על ידי הדמות הראשית. הספר השני כלל כבר לחימה נגד המערכת, אולי אפילו תוכנית, פגישת חברים. והספר השלישי מסיים את הלחימה הזאת אחת ולתמיד ומשחרר את החברה מהרודנים ששלטו בה. אני אשמע כמו אישה זקנה שאני אומרת את זה, אבל הגיוני לגמרי שהדיסטופיות נוער הללו התפוצצו. אני אגלה לכם סוד, שהוא לא באמת סוד לאף אחד, אבל בני נוער הם יצורים מאוד רגישים. הם נמצאים בגיל המוזר הזה בין הילדות לבגרות, והם פשוט מוצפים ברגשות. כל הזמן. כשאתה נער, אתה מרגיש לפעמים שכל העולם נגדך, בדיוק כמו בדיסטופיה. לכן, זה לא מפליא שספרים בעלי גיבור נער שלא מוצא את דרכו בחברה מדכאת מצאו חן בעיני
בני נוער. לפעמים בהיותך בן נוער אתה מרגיש שמשקל כל העולם מונח על כתפיך עם החלטות שונות כמו מה ללבוש היום, או איך להשיג ציונים טובים בבית הספר, או לא יודעת ממה עוד בני נוער לחוצים. אני כבר זקנה מדי. הנוער של 2010, הנוער. אבל כן, הספרים שבהם לנערים יש כוח והשפעה הם מעין פנטזיה לבני נוער שמרגישים לא חשובים או שוליים. הדיסטופיה נותנת להם מקום לדמיין את עצמם בעמדת מפתח להצלת העולם. הם בעלי כוח סוף סוף. חוץ מזה, אני חושבת שגם המצב העולמי באותה תקופה עזר מאוד לספרי הנוער הדיסטופיים. אם לא ידעתם, ב-2008 היה משבר כלכלי. המשבר הכלכלי של 2008 היה משבר פיננסי עולמי שפרץ בעקבות קריסת שוק המשכנתאות בארצות הברית, כשבנקים פשוט חילקו הלוואות מסוכנות ללא כיסוי. המשבר גרם לפשיטות רגל של בנקים גדולים, לקריסת שוק המניות ולאבטלה רחבה ברחבי העולם. זאת אומרת שדור שלם של בני נוער גדל בתקופה שבה הכלכלה קרסה, מבוגרים איבדו עבודות, והתחושה הייתה שהמערכת לא יציבה. ותרשו לי להזכיר לכם, אבל דיסטופיות נוער מציגות בדיוק עולם כזה, שבו החברה נשברת והנוער צריך להתמודד. גם האינטרנט שיחק פה השפעה מכרעת. בני הנוער החלו להשתמש באינטרנט בערך בסוף השנות ה-90 ובתחילת שנות ה-2000. נוער נחשף ליותר מידע על פוליטיקה, זכויות אדם ומשברים גלובליים, והבין את הכאוס והאי צדק בעולם. אז המצב הכלכלי הרעוע, הופעת האינטרנט בזירה והאנגסט של בני הנוער, כל אלו היו שותפים לפשע הנורא מכל. פופולריות דיסטופיית הנוער. אבל ההצלחה הזאת לא נמשכה לנצח, אפילו לא קרוב לנצח. כבר ב-2018 הז'אנר הגיע לשפל שלו. למה? התשובה מאוד קלה. לכולם פשוט נמאס מהז'אנר הזה כבר. אחרי גל עצום של ספרים וסרטים מהז'אנר הזה, כמו משחקי הרעב, מפוצלים, רץ מבוך ועוד, הסיפורים התחילו לראות קצת דומים מדי אחד לשני. יש פה גיבורה אמיצה, משולש אהבה, אליטה אכזרית, מרד, הכל נהיה צפוי. במקום לקרוא דיסטופיות, הנוער עבר לקרוא רומנטזי, שזו פנטזיה רומנטית, שהחלה להתפתח יותר עם חצר של ורדים וקוצים שיצא ב-2015. אפשר להגיד שדיסטופיות נוער הוא פשוט טרנד שעבר. גם הוליווד הפסיק לדחוף אדפטציות על הספרים האלו, אחרי שהסרט האחרון של מפוצלים נכשל בקופות והסרט הרביעי בסדרה בוטל, המפיקים הבינו שזמן הדיסטופיה עבר. בכללי הוצאות לאור והקולנוע הפיצו כל כך הרבה חיקויים בינוניים של אותו הספר, עד שהקהל איבד אימון בז'אנר. וכך הגיע הז'אנר האהוב על כולנו לקיצו. או שמה לא. אחרי 10 שנים שנגמרה הסדרה האהובה על כולנו, משחקי הרעב, יצא ספר חדש בתחום. בלדה לנחשים ולציפורי שיר. הספר בהיותו הקדמון למשחקי הרעב משך תשומת לב אדירה וקיבל ביקורות נלהבות. ב-2023 יצאה האדפטציה אפילו לספר בדמות הסרט. אולי היה טוב במיוחד, אבל זה עזר להשאיר את משחקי הרעב רלוונטיים. ולאחר 5 שנים, השנה 2025, יצא הספר זריחה על האסיף, שהוא גם המשך למשחקי הרעב, שאולי לא היה כל כך טוב, כפי שאתם יכולים לזכור מהביקורת הקודמת. לדוגמה, אני מאוד אוהבת את היימיץ' אברנת'י, וכן, היה לי אכפת מה קורה לו, אבל פה, לא אכפת לי איזה מין טרגדיות אתה עובר. שהמשפחה שלך תמות, לא אכפת לי אם אני לא אזיל דמעה, אוקיי? זה לא גרם לי להרגיש כלום. אבל זה הכיל את אותם מעריצי דיסטופיה לנוער בחומר חדש, וגם בעוד כמה שנים הוראה לצאת אדפטציה גם לספר הזה בדמות סרט. אז האם יכול להיות שכמו אז, אי שם ב-2008, משחקי הרעב יגרום לעוד גל של חיקויים זולים בסגנון דיסטופיית נוער? כפי שנראה אתה, לא בדיוק. לאנשים כבר נמאס מדיסטופיות, וכרגע את מקומן תפסו הרומנטסי, פנטזיות רומנטיות. אבל אולי, אחרי שהסרט זריחה להסיף יצא וישיג כסף, אולי, ורק אולי, ההוצאות יחשבו שהנוער שוב נחשף לדיסטופיות. אולי זה עוד ישוב. אולי לא.
טוב, אולי הז'אנר הזה מת, אבל הוא נתן דחייה לדברים אחרים, כמו הערוץ שלי. הרי בלי אותו הז'אנר אני לא חושבת שספרות נוער הייתה נהיית פופולרית כל כך, ובלי ספרות נוער לא היה לי ספרים לזכור, ולא הייתה תולעת ספרים. אז תודה רבה שנשארתם איתי עד כה, ואל תשכחו לתת לייק, להירשם לערוץ אם לא עשיתם זאת עדיין, להפעיל את הפעמון, לצפות בכל שאר הסרטונים שלי, ולכתוב בתגובות למטה למה אתם אוהבים אותי. אז תולי ספרים יקרים שלי, ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי!